מה זה נבדל? מה זה נבדל? מה זה נבדל? מה הבעיה? בוא אני אסביר לך, תראה. נגיד, זה השער של הכדורגל, הנה זה הכדורגל. זה נגיד השחקן של הקבוצה היריבה, זה נגיד השחקן שלנו, זה נגיד המוכר בוטנים, זה התרנגול של בני יהודה, זה מאיר איינשטיין בעמדת שידור, זה לירן חולצה אפורה, וזה אני מסביר לך מה זה נבדל. תודה רבה. תחזיר את מאיר איינשטיין לעמדת שידור.